שאל בני או שאלי ביתי. היה אבי אומר למי שהצביע בכיתה, עיניו היו מחייכות, כאילו שיחק תפקיד בהצגה עתיקה. לפעמים אני רואה את החיוך הזה בעיניו של הירח, שעל גג הבית של בני, שכמוני נעשה מורה כמעט בעל כורחו. שאלי ביתי, אומר לי הירח, שאל בני, הוא אומר לים בשעת הגאות. השיר הבא, שהוא כאמור קצת יותר ארוך, זקוק להתנצלויות. אני זקוקה לאומץ רב כדי לקרוא אותו. הוא נכתב לקראת הבר מצווה של נכדי ולקראת נסיעה שלי לחול. ואם הוא זקוק להתנצלויות, אז יש בו כנראה משהו בעייתי. אני אוסיף ואומר, לא בטון של התנצלות, שמבחינתי הוא שיר מחאה. הוא נקרא שיעור זהות. אני מכאן. הוריי נולדו בגולה. הם קראו לי מדינה יהודית גאולה. נולדתי לעברית המרובעת, הזקופה, הרעבה, וזאת הייתה סיבה לגאווה. נולדתי בקיבוץ, הלכתי יחפה. לטוב ולמיטב גדלנו יחד כמו אחים, הבנות עם הבנים, השמחה עם הפחדים. בקיבוצנו לא היה בית כנסת, אבל ערב שבת היה זמן מיוחד. אחרי מקלחת חמה, כולם עד אחד היו לבושים חולצות לבנות שהגיעו מגוהצות מהמכבסה המשותפת. ובערב פסח קצרנו את התבואה החדשה. החבר שהיה בתפקיד הכהן הגדול שאל, באה השמש? וכולנו ענינו, באה. הוא שב ושאל, האקצור? וכולנו ענינו, קצור. אחר כך התאספנו לחגוג את הסדר, והיינו ביחד מאוד, מאוד בקרבה. לא חשבנו שמה שעשינו היה יהודי. לא חשבנו שזאת סיבה לגאווה. אני מכאן. כאן שלום הוא פגישה ופרידה. רוב הנשים מדליקות כאן נרות בערב שבת. שבוע אחד בשנה קשה להשיג כאן לחם ברוב המקומות. יום אחד בשנה דממה של מדבר משתקת את רוב התנועה. שני ימים בשנה כל הצפירה הוא שיפוד של עץ, של אש, רוצה על לבב. עם לא גדול ולא רב, חי במדינה יהודית היחידה, אשר נוהב לטוב ולמיטב, וזאת סיבה לגאווה גם עכשיו.